באכסדרה של עיריית ראשון הוצגה תערוכה יוצאת דופן של ראשי אנשים מבוגרים ופניהם חרושי קמטים. פניתי לאומנית תמר איסטרין כדי שתספר מה מרתק אותה בדמויות אלה. שמי תמר איסטרין ואני אומנית. במשך כ-20 שנה עבדתי במרכז הפדגוגי בתל אביב כמנהלת מדור גרפיקה. שם עסקתי בתערוכות דידקטיות, ברחבי למידה. ועכשיו אני מחלקת את זמני. אני מדריכה במקצועות המחשב לגיל הבוגר, לאנשים מבוגרים, ואת רוב הזמני אני מקדישה לפיסול. הדמויות שאני מעצבת והרעיונות שעליהם אני מתבססת, הם בעיקר מהסביבה הקרובה שלי. אם אני שומעת סיפור מעניין, אם אני רואה אנשים מעניינים, רואה תווי פנים מעניינים, הם משפיעים עליי, הם נחרטים, ואחר כך הם באים לידי ביטוי בפסל. אני לא נעזרת בסקיצות או בצילומים, אני מתבססת על העובדה שבעצם איך אותו אדם או אותו הסיטואציה הרשימו אותי, ואחר כך זה בא לידי ביטוי באצבעות הידיים. יש לי איזשהו רעיון בראש, יש לי כוונה. אחר כך אני מתבוננת בגוש, הוא בעצם סתמי לחלוטין, ואז מתחילות לחיצות בידיים, ולאט לאט הוא מקבל את הצורה. וצריך לזכור שאני עוסקת בדיוק הנאות, ובעצם כל לחיצה וכל חריץ וכל קמת משנה את ההבעה, משנה את הצורה. ולאט לאט הצורה, מה שנקרא, קורמת עור וגידים, ומקבלת הבעה, ומתקדמת כך לאט לאט. אני עובדת בחמר טבעי, יש חמרים מסוגים שונים, אבל החמר הוא עדיין טבעי. אני חושבת, אני לפחות דוגלת בזה, שדווקא החמר הטבעי הוא זה שמראה את העבודה הבסיסית, העבודה האומנותית, ללא שום כיסוי, לא של צבע ולא של גלזורה. ככה אני אוהבת לעבוד. ומכיוון שאני מפסלת בעיקר אנשים מבוגרים, יש מצב שהפסלים אפילו כועסים עליי, באשר בהתחלה הפנים הם צעירות, האור מתוח, הם נראים יפה, ולאט לאט אני מתחילה עם יצירה דרך הכלים האלה, יצירה של חריצים, של קמטים, והפסל הולך ומזדקן מול עיניי. כשאני מעצבת, אני מנותקת מן העולם. אני מרגישה שאני מחוברת כולי אל אותה דמות שהייתה לי בארכיון שאותה רציתי להביע, אותה רציתי לפסל.